לקום, אני מבקש לקום. מזמינים אתכם עכשיו, בוא ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הגוף, תהיה אורח. עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח. זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים, נכנס צמוד לבר עם פרצוף מנוכר. גם אם תלך אני נשאר, תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או שתיים. תן לי סיבה טובה ללחוץ בשרפת, זה לא משנה שחברה שלך מבועצת ובחשבון הבא ככסף. לא, כל זה לא חשוב, אנחנו מזמינים אתכם לזוז, זוז, זוז. מזמינים אתכם לזוז, זוז, זוז. אנחנו מזמינים אתכם לזוז, זוז, זוז. מזמינים אתכם לזוז, זוז, זוז. Oh yeah yeah yeah, oh yeah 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 yeah, oh yeah yeah yeah, oh yeah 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 yeah. No no no, תסתכל שמאל ימין, יושב במועדון, מצב רוח לא זמין, לא כדאי שתקפא שהמלודיה מתנגנת, תזיז את התחת לפני ששירי מתעצבנת. מה קרה מותק? מת העולם? מה קרה מותק? שונאים אותך כולם? קטן עליך מאמי?